שלום לכם, הגעתם לפה כי אתם סובלים מבעיות גב. אם אתם לא רוצים לפתור את כאבי הגב שלכם ואתם מעדיפים להמשיך לקבל זריקות ותרופות, אז הסרטון הזה פשוט לא בשבילכם. כי אנחנו פה אך ורק בשביל לפתור את הגורם האמיתי לכאבי הגב שלכם. אז מהו הגורם האמיתי לכאבי הגב מהם אנו כל כך סובלים? רוב האנשים טועים וחושבים שהגורמים העיקריים לכאבי הגב הם שרירים דפוסים, דלקות או מתיחות שונות של השרירים, כשהם פשוט לא מבינים שהגורמים האלה הם סך הכל תוצאות של גורם אחד מרכזי, והוא העומס על חוליות הגב. כוח המשיכה המתמיד דוחק את חוליות הגב שלנו אחת כלפי השנייה, מה שמוביל באופן ישיר לחץ על הדיסקים. הלחץ דוחק את הדיסקים מחוץ למקום הטבעי שלהם, והם לוחצים לנו ישירות על העצבים. הלחץ על העצבים גורם לקיבוץ אוטומטי של כל השרירים שמסביבם, ולהקרנות של כאבים לרגליים, ולעיתים אף לידיים ולראש. מיטת ההיפוך שלנו מטפלת ומונעת את הלחץ על החוליות, על ידי היפוך הדרגתי ומבוקר. ההיפוך גורם להרחקה של החוליות אחת מהשנייה. במצב זה הדיסקים יכולים להיכנס בחזרה. דם זורם לחוליות ולדיסקים בגב בצורה מוגבלת ויעילה. הרחקת החוליות אחת מהשנייה יוצרת ירידה בלחץ שמופעל על קצוות העצבים בחוט השדרה, ולכן ניתן להרגיש כמעט באופן מיידי הקלה משמעותית בכאבי הגב ובהקרנות השונות. מעבר להקלה ומניעה של כאבי הגב, למיטת ההיפוך ישנם יתרונות רבים נוספים, כמו שיפור זרימת הדם, הפגת מתחים, הגברת הערנות המוחית, שיפור הגמישות וטווח התנועה, וכמובן מתיחה טובה ויעילה לכל שרירי הגוף, מה שהופך את השרירים להרבה פחות פגיעים. חשוב לציין שמתיחת הגב והרחקת החוליות אחת מהשנייה אינה עיקרון פיזיותרפי פשוט ועיקרי בטיפול בכאבי גב. העיקרון הזה חוזר על עצמו ביוגה, בפילאטיס, בטיפולים כירופרקטיים ובטיפולים בכל מכוני הפיזיותרפיה. בעזרת מיטת ההיפוך אתם יכולים למתוח את עצמכם בצורה הכי קלה, פשוטה ונוחה, בזמנכם הפנוי ובביתכם, ללא צורך בתרופות ובהמתנה במכוני הפיזיותרפיה. כדי לאפשר לכולם להשתמש וליהנות מהפתרון המושלם של המוצר הייחודי שלנו, דאגנו לשמור על עלות מינימלית במיוחד, ואפילו נאפשר לכם ליהנות מתקופת ניסיון של המיטה. לא אהבתם, לא שילמתם. כבר מהרגע הראשון שתשתמשו במיטה, אתם תראו שרמת האיכות שלה גבוהה במיוחד. המיטה בעלת תווי תקן מחמירים ביותר, אשר מבטיחים את רמת האיכות והבטיחות של המוצר. אז אתם יכולים להמשיך לשפוך כספים על כדורים ורופאים ולבזבז את זמנכם היקר ברשימות המתנה לחדרי הפיזיותרפיה ולחדרי הניתוחים, או שאתם יכולים להזמין לעצמכם את מיטת ההיפוך לתקופת ניסיון וליהנות מהקלה מיידית כבר מהשימוש הראשון. עכשיו, אחרי שכבר ברור לנו שאתם לא יכולים לחכות ומשתוקקים להצטרף לרשימת הלקוחות המרוצים שלנו, כל שעליכם לעשות הוא להשאיר שם וטלפון או להתקשר, ואנו נדאג לחזור אליכם עם פרטים מלאים בהקדם האפשרי. לפרטים והזמנות חייגו 077-24-000-25. חשוב לנו שוב להדגיש, אנחנו כל כך בטוחים במוצר שלנו שאנחנו מוכנים לתת לכולכם תקופת ניסיון. לא עזר לכם, תקבלו החזר כספי מלא על כל עלות המוצר. תתחדשו.